אהלן, אני יחיאל, והיום אני אלמד אתכם איך לנגן את הפתיח של השיר שמישהו יעצור אותי של עדן חסון על הגיטרה. אנחנו מנגנים את השיר הזה על שני מטרים שונים, המטר השני והמטר הראשון. המשפט הראשון ככה הולך. 0, 8, 7, 5, 3. כל זה על המטר השני. וזה משפט שחוזר על עצמו פעמיים. השריג השמיני אני תופס אותו עם האצבע השנייה והשריג השביעי עם האצבע הראשונה. עכשיו אני ממליץ לכם לפני שאתם מנגנים את המשפט הזה פרפקט לא לעבור עליו ולהתאמן על זה שוב ושוב בקצב איטי מאוד כדי שיהיה לכם את זה חד וחלק. המשפט הבא ככה הולך. במטר השני אנחנו לוחצים על השריג הראשון ואז קופצים עם האצבע השלישית לשבע במטר אחד, ככה נשמע. חמש במטר אחד, שלוש, שתיים, אפס, כל זה עם אצבע ראשונה, ואז שלוש במטר אחד. חוזר על זה. אתם לא צריכים לעבור עלה עד שאין לכם את זה ממש טוב, כי אתם פשוט תלמדו את זה לא נכון ואתם תעברו יותר מדי מהר. תתרכזו שכל צליל יישמע טוב. ברגע שיש לכם את זה אפשר לעבור עלה, והמשפט הבא ככה נשמע. מה ניגנתי פה? 3 במטר 2, 0 במטר 1, 3, 2, 3, כשכל זה נמצא על מטר 1. כנ"ל לגבי המשפט הזה, זה משהו שצריך להיות לכם ממש חלק, כי זה חלק חשוב בשיר, וזה קטע שאולי קצת קשה לדעת אותו, ולנגן אותו כמו שצריך, אז ככה זה צריך להישמע בסוף. תנגנו את זה לאט ותתאמנו על זה. ברגע שיש לכם את זה אפשר לעבור עלה, וזה השלושת התווים האחרונים בשיר, 3, 5 ו-2, כשה-3 הוא קצת יותר ארוך. אוקיי, זה הסוף, אם לא זיהיתם ככה זה נשמע. השלוש אני תופס אותו עם האצבע השנייה, החמש עם הזרת והשתיים עם האצבע הראשונה. זה אצבוע חשוב כדי שהקטע הזה בשיר יישמע טוב. אני מנגן הכל ברצף כדי שתראו ותוכלו להתאמן איתי. ועכשיו עם הסלסולים. שיהיה בהצלחה חברים. עכשיו אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולעקוב אחרי הסרטונים הבאים, כי אני הולך לפוצץ את הערוץ הזה בתוכן ובדברים ממש מגניבים לעשות על גיטרה. אז תירשמו ותעקבו אחרי הסרטונים הבאים. נתראה.